צהריים טובים, שמח להיות כאן איתכם ברעננה, יום שכולו תורה, זו דרשה שלישית להיום. ברוך השם, אנחנו נמצאים בתקופת העומר. אחד הדברים הכי מדהימים שיש, שהרבה מאיתנו לא כל כך שמים אליו לב, זה תקופת העומר. מה זאת אומרת תקופת העומר? לא רק שעשור מוזיקה ככה בכל רם בתקופת העומר, במיוחד בזמן שיעור תורה. זה הצלצות של בית הספר? שואם. תגיד להם שכוונו את זה עם שעון שבת בתקופת העומר שיחליפו צלצול. אין? בכל אופן, אם מישהו שואל אתכם פעם מה הטרגדיה הכי גדולה בתולדות עם ישראל, אז יש כמה אופציות. א', חורבן בית ראשון, ב', חורבן בית שלישי, שני, שני אחר, ג', חורבן בית שלישי. מה הפירוש? זה אמר משה דיין, שכבר ביום כיפור המדינה עמדה לא עלינו לרדת לטמיון, וכבר שר הביטחון שאמור לעודד את החיילים ולהגיד חבר'ה לא איבדנו תקווה, כבר אומר חורבן בית שלישי. כבר היה פצצות אטום על המטוסים, פצצות אטום לראשונה, אבל כנראה גם לאחרונה כבר הכינו פצצות אטום. זאת אומרת, אנחנו הולכים, ניקח אתכם איתנו. אז זה גם כן היה חורבן, אלפים מתו פה. והשואה כמובן, מיליונים. ועכשיו קורונה, גם כן, אלפים נפטרו, חורבן, דיכאון, עצבות. מינוס 200 מיליארד שקל, דפיציט. איך תדע כמה שנים ייקח להחזיר את זה? עשרות שנים. כל מה שבנו פה ב-73 שנים נמחק בכמה חודשים. העיקר עומדים כל הפוליטיקאים ומשקרים, טקס יום העצמאות, בנינו פה ובלבולי מוח. כל מה שבניתם ירד לטמיון, הכל הלך. לצערנו הרב. אז אם ישאלו אתכם, אז באמת, מה האסון הכי גדול? הכי הכי גדול. התשובה, מותם של 24,000 תלמידיו של רבי עקיבא, זה החורבן הכי גדול בתולדות עם ישראל. לא היה טרגדיה יותר גדולה מזאת. מיד ישאל החכם, רגע, מה אתה משווה את זה לשואה? מיליונים מתו בשואה. עם כל הכבוד, 24,000 זה לא מתקרב למיליונים. 24,000 בכל מערכות עם ישראל, מקום המדינה ועד היום, מתקרבים ל-24,000, זה פחות איזה 90. מקווה שלא נגיע ל-24,000, כן, אבל זה כבר ממש קרוב. זה ב-73 שנה. נהרגו חיילים פה, שבזכותם אנחנו יושבים פה, מסרו את נפשם. וחלק מהם מסרו את נפשם בעל כורחם, אבל החלק הגדול ביניהם מסר את נפשם ביודעין שהם לא יחזרו. הרבה מהם ידעו שהם חזרה מהקרב הזה, ובכל זאת יצאו להגן על המולדת. ממש מסרו את נפשם, בהתנדבות. יכלו לברוח. מה אכפת לי מהמדינה? לברח מה? ילך יתחבא במדבר. מה יעשו? יכניסו אותי למאסר? יכניסו אותי למאסר. הלכו על דעת שלא חוזרים, כל רגע שומעים עוד אחד הלך, עוד אחד, עוד אחד, הלכו, נכנסו לקרבות, ידעו, משם לא חוזרים. וזה הכרת הטוב גדולה מאוד. הרב עובדיה שרואה חיילים, לפעמים היה אומר לנהג, תעצור, תעצור, היה מחסום, משהו, היה יורד, מברך אותם במחסום. יורד מהאוטו, אמר לו, זה הכרת הטוב גדולה מאוד לחיילים. אבל, בכל זאת השאלה שאני שואל, שישאל החכם, בכל זאת, איך אתה משווה 24,000 הרוגים של תלמידיו של רבי עקיבא למיליונים שמתו בשואה הנוראית, כן?
התשובה, אני לא מדבר בכמות, אני מדבר מבחינה רוחנית. בעולם יש שתי דברים, גשמיות ורוחניות. מה אומרים בתפילה? משיב הרוח ומוריד הגשם. על פי הסוד, אם אין רוח גם אין גשם. אין גשמיות, אין לעולם קיום בלי רוח. הנשמה של העולם זה התורה. זה כמו גוף ונשמה. בלי, אתה מוציא את התורה, אין לעולם קיום. זה מה שכתוב, הסתכל באורייתא וברא עלמא. מה קדם למה? התורה קדמה לעולם. אם לא הייתה תורה, לא היה עולם, לא היה אדם, לא היה כלום, לא אוכל, לא, כל מה שקורה פה לא היה. ולא רק זה. עכשיו תיקח את הבניין הכי גדול בעולם. 100 קומות. 100 קומות, מסה. איך בנו כזה בניין? אתה אומר, וואו, מי יודע כמה שנים, אלפים של אנשים עבדו פה, כל לבנה ולבנה, כל, את הרצפה, כל, כמה עבדו ועבדו ועבדו. כל הבניין הזה, מה המסה שלו? מסטיק עגול, מסטיק, מסטיק שהילדים קונים בשקל, תשים אותו ביד, שים את הבניין ביד השנייה, המסטיק יותר מהבניין הזה. איך זה יכול להיות? מה זה? זה המסטיק עבר את הבניין? איך זה ייתכן? אני מבין שאתם לא מבינים מה אני אומר, אני תכף אסביר את דבריי, גם אני לא הבנתי כששמעתי את זה. מה מדובר פה? פשוט מאוד, מה זה בניין? הכל אשליה. אתם יודעים, האטומים בחומר הם כל הזמן בתנועה. כל כך מהירה, מהיר כבזק. אתן לכם דוגמה. אם עכשיו אתה לוקח וינטלטור, יש לו 4 זרועות, נכון? זה כמו X, 2 ו-2. הוא מסתובב לאט, אז רואים 4 זרועות מסתובבים. אם אתה מעביר למהירות הכי מהירה, מה אתה רואה? עיגול מלא. אתה לא רואה 4 זרועות. ברגע שאתה רואה את התנועה כל כך מהר, זה נראה לך בצורה אופטית עיגול מלא. אם תרצה להחדיר משהו שם, שהוונטילטור עומד בין זרוע לזרוע, אתה יכול להכניס מקל. שהוונטילטור מסתובב לאט, אולי עוד תצליח להחדיר משהו. שהוא מסתובב במהירות הבזק, זה עיגול מלא. זה לא באמת עיגול מלא, אבל זה מתפקד כעיגול מלא לכל דבר. אי אפשר להחדיר כלום. כל מה שנסה להחדיר לא נכנס. זה עולם החומר. עולם החומר זה הכל אשליה ענקית. כל הבניין הגדול הזה זה אטומים שזזים במהירות כזאת מהירה ועשה לך חומר. ברגע שסילקת את הקדוש ברוך הוא מהתמונה שהוא מחיה את כל העולם כל רגע ורבע, כל הבניין הזה נפל ולא נהיה ממנו כלום מבחינה חומרית. זה מדהים הדבר הזה. זה שיעור קטן בפיזיקה. כמובן אפשר עוד להעמיק בזה הרבה הרבה הרבה. זה כל עולם החומר. זאת אומרת, קודם כל הקדוש ברוך הוא הסתכל בעולם, ועל פי העולם, על פי התורה, ועל פי התורה עשה את העולם. לכן הרוחניות זה הכל. הגשמיות זה לא כל כך חשוב. מה שחשוב, היום רואים אצל בני אדם דבר מאוד מעניין. מצד אחד הוא דתי, חרדי, דתי-לאומי, כל אחד וההגדרה שלו, שומר מצוות. מצד שני, מבחינה רוחנית, יש לו השקפה 100% כמעט של גוי. 100%. אתה מדבר איתו, תעשה לו רעיון לאותו אחד עם כיפה על הראש, וזקן עד הברכיים. תדבר איתו, תחקור אותו חקירה יסודית, תראה שיש לו השקפה של גוי. כל מה שהגוי חושב, הוא חושב. אם זה על הביזנס, אם זה על הפרנסה, אם זה ברפואה, אם זה בענייני צבא, אם זה בענייני פוליטיקה, אחד לאחד, מה שיגיד הגוי באמריקה, אחד לאחד אותו חרדי אומר, או דתי לאומי. לא יאומן כי יסופר. אני לפעמים יוצא לי לדבר עם אנשים, אומר לו, מה, אתה חושב כמו גוי? אומר, וואי, אם אני לא אשלח את הילדים שלי לאוניברסיטה, איך יהיה להם מה לאכול? גוי. גוי.
אם אני לא אמצא את הרופא הכי טוב בעולם, אז הוא בטוח ימות הילד. גוי. אם לא נצביע לפוליטיקאי הזה, אנחנו עבודים. גוי. אם לא יהיה צבא, כולנו נמות. גוי. הכל גוי. 100%. גויים, כמו אחר גויים חושבים. להיות יהודי אמיתי, מה אתה בעל חיים? בעל חיים כבר יש לו יותר אמונה ממך. שמתקיפים איזה בת יענה, היא מורידה את הראש בתוך האדמה. אבל שמתקיפים את שאר החיות, מה הם עושים? מרימים את הראש לשמיים. אפילו החיות יודעות את זה. אז מה, אתה לא מבין שיש מנהל לעולם? לכן שאני מדבר, אני לא אך ורק מבחינה רוחנית. אך ורק מבחינה רוחנית. פירוש, פירוש. מבחינה גשמית, אדם שמתחתן עם אישה לא יהודיה, ויש לו 4 ילדים, זה משפחה של 6 נפשות, 6 נפשות. כמה מתוך המשפחה הזאת הם יהודים? רק אחד. כמה בסטטיסטיקה יכתבו? 6. נכון? תחבר את זה עכשיו על אלפים רבים של משפחות. כמה יהודים יש באמריקה? אומרים לך 6 מיליון. כמה באמת יש? 1.5 מיליון. כולם נשואים לגויים וכולם מעורבבים עם גויים, וגם מי שלא מעורבב עם גויים יותר גוי מגוי. סתכלו את הרפורמים, מה הם עושים? בושה וחרפה לאנושות. מביאים עלינו בושה. גויים אומרים לי, תגיד לי, מה זה האנשים האזויים האלה? עושים בר מצווה לכלב? גויים שואלים אותי, עושים בר מצווה לכלב? גויים מתפללים, איך ייתכן כזה? גוי מבין שמי ששם תפילין על ראש של כלב הוא חלאת המין האנושי. והם לא מבינים את זה. וחלק מהם דוקטורים גדולים ועורכי דין גדולים. והם עושים בר מצווה לכלב שלהם ותראו איך הם מתרגשים. מזל טוב, פאבי, מזל טוב. ואלה פה יושבים עכשיו, אחד מהם תמה כזה, נכנס עכשיו לכנסת, כבר עושה פרובוקציות. הבנתם רבותיי? זה יהדות ארצות הברית. עוד באו לביבי, צרחו עליו, הרסת את היחסים עם יהדות ארצות הברית, שוטים שכמותכם. איזה יהדות יש בארצות הברית? אולי 500,000 יהודים נטו, שהם בני תורה, פלטבוש, בורו פארק, וויליאמסבורג, מונסי ולקווד, זהו. זהו זה. אין משהו אחר. זהו זה. מי שמקושר לתורה שייך, וכל השאר כבר עבדו. בוללו כולם. כולם התבוללו. אז מה עכשיו? אז על הנייר, מחר יבוא חס וחלילה הנאצים של אמריקה וירצו להרוג את כולם, יגידו רצחו 6 מיליון יהודים. לפי ההלכה כמעט כל אלה גויים. אחד מבין אמר לי, על כל 100 איש שהשם משפחה שלהם כהן בארצות הברית, רק 15 מהם יהודים לפי ההלכה. 85 מהם גויים לפי ההלכה. גויים מזרע עמלק גם, לא סתם. זאת אומרת, האמא זה איזה גרמניה או איזה אחד אוקראינית או זה ממדינות, צרפת, ששם זה זרע עמלק, לא עלינו. אתם מבינים מה קורה פה? לכן שאני מדבר, אני לא מסתכל מבחינה פיזית. מבחינה פיזית זה הפוליטיקאים, הם ככה סופרים את המספרים, לפי לאום. אנחנו מסתכלים לפי התורה, מי שלא חושב לפי התורה, זה לא השקפה יהודית. כל אדם צריך להרגיל את עצמו, אני צריך לחשוב לפי התורה. לא סתם כל הזמן אומרים, דעת תורה, דעת תורה, דעת תורה. רוב החרדים והדתיים היום כבר לא מעניין אותם דעת תורה. ראינו עכשיו עם כל הסגה של החיסונים, צפצפו על גדולי ישראל. הם מבינים יותר טוב מגדולי ישראל. אומר רב חיים קניבסקי משהו והם חולקים עליו בפרסיה, במדיה חברתית. מבזים את גדולי ישראל, כל אחד מהם נהיה דוקטור, איזה אקדמאי שמבין. אמרתי לאנשים, אתה לא רוצה לקחת, אל תיקח. אל תיקח, אבל לפחות תשתוק. גדולי ישראל הביאו את דעתם בסוגיה, שב בשקט. בשקט תתחבא, והשם יודע שאתה לא מציית לגדולי ישראל, הוא כבר ידון איתך על זה. אבל איך אתה קם בפרסיה ומערר על גדולי ישראל? מה אם כל, עשית ככל אשר יורוך? זה פרשת שופטים מדברת על זה, ומה התורה אומרת? וביארת הרע מישראל. אין על זה מחילה. אני רוצה להגיד לכם דוגמה למה אני מתכוון. בפרשת אחרי מות, גם לא מזמן, קראנו את זה לפני שבוע בתורה, מדובר על מותם של בני אהרון, נדב ואביהו. קוראים את זה ביום כיפור.
קוראים את זה ביום כיפור בשחרית, זה לא סתם, זה קטע, לא סתם בחרו את זה. למה קוראים את זה ביום כיפור? שמיטתם של הצדיקים זה כפרה על כל עם ישראל. עכשיו נדב ואביהו, אחד הסיבות שחז"ל מביאים שהם נפטרו, זה בגלל שהם כביכול הורו הלכה בפני רבם. יש את משה ואהרון, זה לא סתם רבם, זה אבא ודוד. זה איך אומרים, בקומונה, במשפחה, נו, זה בסדר, זה דוד שלי, זה לא... מה זה משנה? זה דוד שלך הוא גדול הדור. אתה לא יכול לצייץ לידו. מה, הוא גידל אותי. אני בן בית אצלו. מה, זה לא בן זר. מילא היה חכם רב חיים קניבסקי. אני לא בן בית אצלו. אני לא, הוא לא דוד שלי. בסדר, אני מכבד אותו כגדול התורה. אבל הרב עובדיה זה אח של אבא שלי. מה, אני גדלתי אצלו בבית. אכלתי אצלו בשולחן שבת 1,000 פעמים. אף על פי כן אסור לך לצייץ ליד הרב. מתחייב במיטה. אני מדבר פה על שני קדושים. ואיך השם שרף אותם? ירדו שני חוטים של אש, נכנסו להם בנחיריים ונשרפו. איך חז"ל יודעים את זה? זה לא כתוב בפרשה. בפרשה כתוב שהם ישרפו את השריפה אשר שרף השם. כי אחר כך כתוב שנשאו אותם מבגדיהם. איזה בגדיהם? אם ירדה אש מהשמיים, נשאר משהו זכר מהבגד שלך? אלא מכאן למדו חז"ל שהגוף והבגדים לא היה בהם שריטה אפילו. כמו תינוקות שוכבים. האש נכנסה, שרפה את הכל מבפנים. ככה דרך אגב היו מוציאים להורג בשריפה. כדור בדולח, לא שורפים את כל הגופה עם לפיד. האדם נשרף באש. אלא מכניסים כדור בדולח, הוא שורף את הכל מבפנים, ומבחוץ הוא נשאר שלם. ככה זה היה. בקיצור, הם עכשיו הורו כביכול הלכה בפני רבם, והקדוש ברוך הוא לקח אותם מהעולם. מה יעלה בגורלו של אחד שלא רק שמורה הלכה בפני רבו, אלא חולק על רבו בפרסיה? הרב אמר ככה והוא נלחם נגד, אומר הפוך. אנחנו משחקים פה באש. ברגע שאין דעת תורה אין כלום. גמרנו, זה עדר ללא רואה, איש הישר בעיניו יעשה, יצא מאיתנו 1,000,000 פלגים. אין גדולי הדור, כל אחד ימשוך לכיוון שלו, והשם ירחם מה יצא מאיתנו. וזה מה שדרך אגב חז"ל ניבאו ברוח קודשם במסכת סוטה. לפני ביאת משיח, האמת תהיה נעדרת, מלשון עדרים עדרים. ואנחנו מתחלקים כל יום לעוד עדר ועוד עדר ועוד עדר, בתוך החרדים עשרות פלגים, ובתוך הדתיים לאומיים, הרב הזה והקהילה שלו, והרב ההוא וההוא וההוא, ובתוך חבד כמה כבר, ובתוך ברסלב נהיה כבר כמה, ובתוך המרוקאים נהיה כמה, וכל עדה ועדה עוד ועוד ועוד, וכל אחד מושך לכיוון אחר, וזה אונייה ללא קפטן. אין רב חובל. וגם הכי גרוע, תמיד היה בית שמאי, בית הלל, תמיד היו דעות בהלכה. תמיד היה, מחלוקות בין גדולי ישראל זה לא דבר חדש. אבל שבא אחד ואמר הרב שלי פסק מותר, ובא השני ואמר הרב שלי פסק שזה אסור, ידעו לכבד זה את זה. זאת אומרת, הרב שלך הוא גדול בעיניי לא פחות מהרב שלי, אף על פי שהוא מעיר אחרת והוא שונה. במקומו של רבי אליעזר, מכשירי מילה מותרים בשבת. 200 מטר משם הולכים, יש ברית שם, יש ברית פה, יש ברית 10 בלוקים מפה. פה מכינים מכשירי מילה בשבת, פה אסור. פה זה חילול שבת, פה זה מותר לכתחילה. אבל מישהו זלזל אחד בשני? אם היה מישהו רואה תלמידה של רבי אליעזר בעיר שלו מכינים עכשיו מים חמים בשבת, מחממים, עושים כל מיני דברים בשביל התינוק, אם זה היה היום, שיגץ, תסתלק, תמה, שמים בכל בני ברק פליירים, צא תמה. פשקבילים בכל הארץ, רשע, אפיקורס. שנאת חינם שלא הייתה מאז חורבן בית שני. 2,000 שנה לא נבנה הבית. בית ראשון, העבירות הכי חמורות בתורה נבנה, 70 שנה הפסקה ונבנה. בית שני, שנאת חינם, לשון הרע, לא נבנה. 2,000 שנה לא נבנה. לכן אני התחלתי את דבריי, אנחנו בתקופת העומר, הרבה לא שמים לב. א', הטרגדיה הכי גדולה בתולדות עם ישראל, ש24,000 תנאים, תלמידיו של רבי עקיבא, שקטן שבהם מחיים מתים, כל אחד שקול כמו לפחות 10,000 שלנו.
אם תיקח עכשיו 10,000 חרדים היום, דתיים, לא משנה, בני תורה, שים את התורה והקדושה שלהם על המשקל, כך אחד מתלמידיו של רבי עקיבא מחיי מתים, שכל חיים היה רק תורה, אז לא היה אינטרנט ולא היה טלפונים ולא היה פרסומות ברחובות ולא היה אנשים חסרי בגדים ברחובות ולא היה את כל מה שיש היום, כל המותרות שזה הרעל הכי גדול של החיים שלנו. זאת אומרת, מי שכבר היה בן תורה היה רק תורה, לא היה כלום, לא היה חשמל, לא היה כלום. אז תאר לך שאחד בקדושה ובצניעות ושמירת העיניים אבסולוטית ובלי פוליטיקה ובלי כל הגועל שיש היום בעולם, ישב כל החיים שלו 40, 50, 70 שנה ועמלו בתורה, ובסוף כולם מתו במגפה. ועל מה מתו? על זה שלא נהגו כבוד זה בזה. ואני מבטיח לכם, בלי שום היסוס, שאם אנחנו היינו מכירים אותם, היינו המומים מאיך שהם נהגו כבוד זה בזה. לעומתנו, היינו מתביישים לצאת מהבית. אם היית בא לשבת אחת בין שני תלמידיו של רבי עקיבא ורואה איך הם מכבדים אחד את השני, כבודו וככה ובוא ושב בראש השולחן, היינו אומרים איפה הם, איפה אנחנו, תראה אנחנו איזה פש לנו, תראה איך אנשים מקללים באינטרנט, תראה איזה שנאת חינם, תראה איך אנשים פה עם כל המסכות המטופשות, שים מסכה, זהו, מכות, כללות, כמו בהמות בשוק. אחרי שהיינו רואים אותם, היינו אומרים, וואלה, אני לא רוצה שנה מהבית, גוזר על עצמי, מהבושה, לא רוצה להראות את פניי ברחבי הרחוב. והם, הם הקדוש ברוך הוא סבר שלא מגיע להם לחיות. מה קרה לכל התורה שלהם? התורה שלהם זה כמו כולנו ביחד פי אלף. אז מה קרה לכל התורה שלהם? עכשיו מובן מה שחז"ל אומרים בגמרא, שזה דבר... מי שלא מזדעזע מזה, אני לא יודע איפה הוא חי. דבר מזדעזע כזה. צריכים גם להבין מה אומרים פה. אומרים לך חז"ל, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה סרוכה בשוק טובה ממנו. עכבר מת בשוק, זבובים עליו, ואותו אחד שיודע את כל התורה בעל פה. עכשיו, לא לשכוח שחז"ל אומרים תלמיד חכם, זה לא תלמיד חכם של ימינו. כל ילד מתחיל, שהתחיל לעשות סרטונים ביוטיוב, כבר נהיה גדול הדור. לא מדובר על כאלה תלמידי חכמים. מדובר עכשיו על... שחז"ל אומרים על מישהו שהוא תלמיד חכם, פירושו אין סוגיה בתורה, ובכלל בכל היהדות, שהוא לא בקיא בעד הפרט האחרון. ללא ספרים, לא היה ספרים בימם. לחז"ל לא היה ספרים, הכל היה בעל פה. במקרה הטוב, בערים מסוימות היה לרב, גמרא, וכולם היו באים לרב במקרה והם לא בטוחים לבדוק בגמרא שלו. איפה היה? לא היה דפוס. היו כותבים בעם נוצה. כל גמרא זה כמו לכתוב ספר תורה. הנה התימנים שבאו, היה להם גמרות כתובות לפני 500 שנה, זה עבר מאב לבן. ואלה המוסלמים גנבו להם את זה ביציאה. אמר לי, זה תימני. אומר לי, היה לנו כתבים עתיקים, הכל על מגילות. וגנבו לנו הכל, ממזוזות, וזה, הכל גנבו לנו המוסלמים. הם ידעו שזה שווה מיליונים. גנבו להם הכל. אבל זה היה ככה, הכל היה בצורה מיושנת, פרימיטיבית. אז בזמנם גם לא היה ספרים, הכל היה בעל פה, לא היה לך ברירה. היית חייב לחזור על זה ולחזור לפני שתשכח. אין לך עכשיו תבוא לספר מחר, מקסימום אני אפתח, יראה מה היה בעוד חודש. אז למדו ושיננו ושיננו, לא סתם שומרים לך 101 כפשוטו. 101 פעם למדו כל סוגיה, ורמדו כל החיים תורה, וגם לא היה היסח הדעת. אחד הבעיות שלנו היום, גם מי שכבר אוהב תורה ולומד הרבה תורה, כל כמה חודשים בא לו בין הזמנים, כל מה שמילית בדלי, כמעט הכל נשפח. אני רואה את זה לבחורים. יוצאים, אין כלום, אין מסגרת, יוצאים, מסתובבים, הולכים כל מיני מקומות, לאט לאט יורד להם הכל. זה ודאי, זה ככה זה, אז אומרים לך, לא, הם צריכים מנוחה, קשה כל הזמן ללמוד, אבל עובדה שאני רואה את המתמידים האמיתיים, אין נפקא מינה, בין זמנים, לא בין הזמנים, יושבים, כל הזמן לומדים. זה לא משנה להם, שבת, יום טוב, כל הזמן גמרא פתוחה, מוצאי שבת, תמיד לומדים. ויש את האחרים שצריכים הפסקות, אין מה לעשות. אבל באופן כללי, שחז"ל אומרים לך, תמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה סרוכה בשוק טובה ממנו, משמע אין דבר שהוא לא בקיא בה, ועדיין יש לו מידות רעות. איך ייתכן כזה דבר? הרי לא אמרנו שהתורה, המאור שבה, מחזירם למוטב,
אפשר שבן אדם יהיה לו מידות טובות ללא תורה היום? יש איזה פסיכולוג שיכול לקחת אדם מושחת ותוך 5 שנים של שיחות להפוך אותו לאדם מוסרי? איפה ראינו כזה דבר? הפסיכולוגים האלה בעצמם הם המושחתים הכי גדולים. זה מתואב, צועד בכל מיני מצעדים, עם דגלים בידיים, למבין יבין, והוא ככה, וזה בעצמו חולה נפש, וזה בעצמו על כדורים. ואלה באים לך כל מיני חוכמות שלמדו באוניברסיטה של גויים, ומטיפים לאנשים, אתה לא נורמלי, אתה פסיכיאטרי, אתה ככה, אתה צריכים להכניס אותך לפה. אלה, נו, אז מה, מעליהם נבנה עולם? לא יאומן, רבותיי. זה השנאת חינם. אתם יודעים, אנחנו לפני פרשת תזריע מצורע, שם כתוב פסוק, והיה נגע הצרעת בבשרו. והיה, ידוע שכל מקום חז"ל אומרים, והיה זה לשון שמחה. איזה שמחה יש בזה? יום אחד אתה קם בבוקר, כל הגוף שלך צרעת. א', עיקר העונש זה הבושה הנוראית. מילא עכשיו אתה מבודד, מבודדים אותך מהמחנה, כל מיני בעיות אחרות שזה גם כן תרחה, צריכים לגלח את הגוף, יש פה כמה שלבים, אבל עיקר הנזק זה הבושה. אין עונש יותר גדול מבחינת האדם חוץ מבושה. ומה הראיה? הראיה היא, אני פעם זוכר שהייתי ילד, היה פה גני התערוכה, יש את זה עדיין? אז מביאים אופנוע, זה נקרא קיר המוות. נוסעים ככה על קיר עגול, הוא נוסע ככה אנכי. אז פעם הביאו איזה גוי, זה כמו קרקס כזה, לא יודע, אז הוא נוסע על הקיר, נוסע, נוסע. מכוח המשיכה, בגלל המהירות, הוא לא נופל. אז פתאום היה איזה קטם שמן, שנזל קצת שמן מהאופנוע, איך שהוא הגיע לקטע הזה, האופנוע החליק לו ונפל. והאופנוע אף ככה, בום, פגע בקיר. וכולם צעקו, או! והוא נפל נפילה רצינית, אולי איזה 4-3 מטר, כי הוא היה לקיר, הוא נפל לרצפה. מה הדבר הראשון שעשה? מיד קם. ועשה ככה. אז הייתי מספיק טיפש, לא הבנתי עוד מה תמון פה בפעולה הזאת. חלפו להם השנים, ראיתי בישיבה אצלנו בחור, באמצע היום, לבוש עניבה, איך כלל, תלמיד ישיבה, הוא לובש שחור לבן, אבל לא לובש עניבה, אלא אם כן זה חג, שבת. ראיתי אותו לבוש עניבה. אני אומר לו, מה קורה? בכבוד. אומר לי, אני יוצא לשידוך. עכשיו אנחנו, מי שמכיר את אמריקה, יש את מונסי ויש את ברוקלין. איך שעתיים נסיעה, רחוק. אמרתי לו, איפה? הוא אומר, בברוקלין. איך אתה נוסע? באוטובוס. יש לך כסף? הוא אומר, כן. הוא אומר לו, מאיפה יש לך כסף? אני יודע, הוא יושב לומד, הבחור. אומר לי, הרב נתן לי, הראש ישיבה. אמרתי לו, ככה זה עובד? כל פעם שבן אדם צריך כסף, הוא בא לרב, הוא נותן לו? אומר לי, יש ברירה? מה אני? אני יושב לומד, מה אני עכשיו? אמרתי לו, תגיד לי, אם אני הייתי מביא לישיבה מכונה, כמו כספומט, שם אותה, שם לה שני זרועות בצדדים, הזרועות האלה נסגרות, אתה מכניס את הראש בפנים, נסגרות, תופסות לך ככה את הראש שלא תוכל לצאת, ויש עוד זרוע שלישית, מוציאה לך אגרוף, בום, מכניס לך פה אגרוף במצח, בום, כפפה ככה של המתאגרפים, נכנס לך אגרוף, הראש שלך אף אחורה, ונופל לך ככה $100, פרס, על האגרוף הזה. בפגישה הבאה, שאתה צריך $100 לפגישה, למי היית הולך? לרב, לבקש $100 או למכונה שלי? אומר, מה השאלה? בטח למכונה. אמרתי לו, עכשיו ראית מה שחז"ל אומרים, שעונש, הבושה, זה העונש הקשה ביותר, זה העולם הבא. עיקר העונש זה הבושה, שזה עונש רוחני. שימו לב, כל דבר רוחני הוא הרבה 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 יותר גדול מגשמי. לטוב או לרע? גם שכר, גם עונש. בעולם הבא, הכל פי כמה וכמה. והבושה היא נוראית. האדם מוכן לסבול את כל הכאב הפיזי שבעולם, שלא תתפרסם עליו איזה כתבת קלון. לא אוכל להראות את הפרצוף שלו ברחוב. תן לי מכות, אגרופים, שבור לי עצמות, שים לי גבס כל הגוף.
רק שלא ילך ויצביעו עליי ברחוב, אני אצטרך כל הזמן לדאוג מה אומרים עליי. 99% ממה שאנחנו עושים בתור כביכול חרדים, זה מהפחד מה יגידו עלינו. שזה גם כן משהו, לפחות יש עליך שוטר, בלי זה מי יודע איך היינו פורקים עול. הרבה פעמים אנשים פוחדים, מה יגידו עליי אם אני אתלבש קצת פחות חרדי? מה יגידו עליי אם אני אלך למקום שלא כל כך 100% נקי? יערוס לנו את השידוכים, יערוס למשפחת השם. מזל שיש את השוטר הזה, אם לא היה השוטר הזה מי יודע איפה היינו היום. פעם אמר לי איזה ילד חסיד באמריקה שירד מהדרך, פסיק לשמור מצוות, אבל לבוש עדיין לגמרי כחסיד. כובע שחור, זקן, פאות, לבוש כחסיד. אתה רואה אותו? נראה רב. אבל איך הם קוראים החסידים? לגמרי נהיה שייגץ. האבא שלו אומר לי, דבר איתו, דבר איתו, אולי תצליח להציל אותו. אז בא אליי הבחור, דיברתי איתו, אז הוא אומר לי, תגיד לי, אתה חושב שאבא שלי יותר טוב ממני? אמרתי לו, אני לא עסוק בהשוואות. הוא אומר לי, אבא שלי כל כולו בלוף. ככה הוא אומר לי. אני אומר לו, תשמע, תיזהר איך שאתה מדבר על אבא שלך. הוא אומר לו, אם אנחנו כבר באים, מדברים בגלוי, ביני לבינך אל תדאג, אני לא עושה לאבא שלי בושות, מפרסיה, אבל אתה באת לדבר איתי, נכון? אבא שלי כולו בלוף. אמרתי לו, למה? אומר לי, אבא שלי נותן לי כל חודש 500 דולר מתנה בתנאי שאני אתלבש כחסיד. אז אומר לי, אם אבא שלי באמת אכפת לו היה מהנשמה שלי, הוא היה נותן לי 500 דולר להפסיק לחלל שבת. זה אף פעם הוא לא דיבר איתי. רק הוא פוחד שאני לא אלבש חולצה בצבע כחול או ורוד, או יוריד את הכובע או יוריד את הזקן. זה מה שמפחיד אותו. למה? זה יערוס לו את השם. הוא פוחד מהבושות שיהיה לו. אבל למה לא אכפת לו מזה שאני מחלל שבת? הוא היה צריך לתת לי על זה את כל הכסף שלו, כדי להציל את הנשמה שלי. לא היה לי מה לענות לו. זה ממש, הוא נתן פה נקודה כואבת מאוד. זה שאבא לא רוצה שהוא יתלבש לא יהיה לו טוב, ברור, אני מבין אותו, אני חלילה לא שופט אותו. אבל למה על הדרך לא אמר לו, ואם תשמור שבת ניתן לך כפול? ויש לו כסף לאותו אבא. הרי אדם מצווה לתת את כל כספו כדי לא לעבור לאו אחד מהתורה. ושהבן שלך להציל אותו זה לא יותר חשוב מלא לעבור לאו אחד בכל החיים? אם היו אומרים לך, תעבור לאו אחד מהתורה, תציל את הנשמה שלך, של הבן שלך משאול תחתי. לאו אחד, תאכל חזיר עכשיו במזיד. ובתנאי זה הבן שלך יצא מהסמים, מהחילולי שבת, מהגויה שלו, ויהפך לחרדי תלמיד חכם. היית אומר, אני מוכן לסרף בגיהנום על החזיר הזה, העיקר להציל אותו, לא? ונסיים בסיפור שנזכרתי בזה עכשיו. היה פעם זמר, הרב שלמה קרליבך. הוא היה רב אורתודוקסי, בסוף ימיו, שהוא היה מנגן בגיטרה, ודרך אגב, כמעט כל הניגונים של התפילות של האשכנזים זה מהשירים שלו. לא יודע אם זה פה ככה, אבל באמריקה זה, כל השירים זה ממנו. והוא היה גם, בהתחלה הוא היה תלמיד חכם, אחר כך לאט לאט בהופעות שלו, באו לו כל מיני אמריקאים, חילונים, היפים, בחורים, בחורות, והוא היה בהופעות שלו מחזיק לבחורות את היד, והיו רוקדים, והוא מנגן להם שירי קודש, ובחורות היו ככה מחזיקות לו את היד, או... מה זה פה? קודם כל שומר נגיעה. דבר שני, מה אתה מנגן לפני בחורות בכלל? דבר שלישי, עוד הן קמות ורוקדות. אז פעם אחת הוא דיבר ברדיו, אני שמעתי את זה במו אוזניי. התקשר איזה חסיד מברוקלין, אומר לו, תגיד לי, מי נתן לך רשות לעשות כזה חילול השם כמו שאתה עושה בפרסיה? אתה רוקד, מנגן ואנשים בחורות רוקדות ואתה מחזיק להם את היד? מה ענה לו? אומר לו, אני עושה את זה כדי לקרב אותם לתורה, ועובדה שאני מקרב הרבה מהם והם נהיים שומרי מצוות. אמר לו החסיד, האם מותר לעבור עבירות מהתורה כדי אחר כך לעשות מצוות? איפה יש כזה יותר? יש דרך איך לקרב יהודים. אסור להתפשר באמת של התורה ובמצוות. מעלים את היהודים לרמה של התורה. לא מורידים את התורה לרמה שלו. אין יותר. מה זה מותר לעשות עבירות בשביל עכשיו להחזיר מישהו בתשובה, להתחיל לחלל שבת, לגעת בבחורות בשביל שיסכים לשמור מצוות?
איפה נשמע כזה דבר? אמר לו הרב שלמה קרליבך, אתה צודק, ואני יודע שאני אשרף על זה בגיהנום, אבל בשביל להציל נשמה של יהודי, אני מוכן שישרפו אותי בגיהנום. ככה הוא ענה. והחסיד הזה שתק, אבל לא היה לו מה לענות. זאת אומרת, הוא צדק מבחינה הלכתית 1,000,000%, אבל ברגע שלנו נתן כזאת תשובה מעלה, אומר, אתה צודק, אני לא בא עכשיו להגיד לך שאני עושה בסדר, אני מודה, אני עושה עבירות, אני לא מתרץ, אבל הסיבה שאני עושה את זה, כדי לקרב אנשים להציל אותם, שהם לא יאבדו אותם, אני שישרפו אותי, אני מקריב את עצמי, שישרפו אותי בגיהנום, אם החזרתי 500 אמריקאים עבודים, ונהיו שומרי מצוות ובנו בית בישראל, ואני על זה נשרף בגיהנום, שווה לי. יהי רצון שגם אנחנו נגיע למסקנה כזאת שנהיה מוכנים להישרף עבור האמת ועבור להציל נשמות בעם ישראל. ברוך אדוני לעולם, אמן.